פרופסור מרים פרנקל, ראשת מכון בן צבי, דוקטור יניב מזומן, מנכ"ל יד בן צבי, אני מברך אותך על המינוי ומאחל לך באמת הצלחה רבה בתפקיד. אני מתכבד לפתוח את הכנס של מרכז התיעוד על יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה בנושא נשים פורצות דרך, על דמותה של אלן קזז בן עטר במרוקו במלחמת העולם השנייה. בחירת הנושא המיוחד הזה היא בבחינת סגירת מעגל שהחל בשנת 1977. את דוקטור שלום בר אשר פעל בשם הארכיון לתולדות העם היהודי להבאת ארכיונה של אלן קזז בן עטר לירושלים. בזמנו מעטים מאוד עסקו בדמותה, מעטים יותר כתבו עליה או הזכרו אותה במחקרים שלהם, במאמר, בספר. בתחילת שנות ה-80 של המאה ה-20 פגשתי בפריז את דוקטור מרים לפידוס, בתה של אלן, ולמדתי ממנה על דמותה הכל כך מרתקת. בנה סרש כתב את סיפור חייה, אך הוא לא זכה לפרסום. דמותה נשארה ספונה עמוק בארכיונים ומחכה לחוקרת או לחוקר שיגאלו אותה ויספרו את סיפורה. והנה, ללא תאום ביניהם, התפרסמו שלושה ספרים בהם נחשפה דמותה הכל כך מיוחדת. שניים ממחברי הספרים, פרופסור מילר ופרופסור ישראלי, יציגו את פירות מחקריהם בהמשך הכנס. המחקר השלישי הוא של פרופסור טוביה פרילינג מאוניברסיטת בן גוריון, שכתב ספר חשוב מאוד על דמותו של דוקטור יוסף שוורץ במלחמת העולם השנייה. תובע חוטים הוא קרא לספר, ובו הוא דן ארוכות בדמותה של בן עטר ועקב אחרי שלבי צמיחתה ממנהיגה מקומית בקזבלנקה למנהיגה צפון אפריקאית שהשפעתה על חיי היהודים הייתה רבה, ועל כך עוד נשמע בכנס. לצערי פרופסור פרילינג לא יכול היה להשתתף היום בכנס. ברקע ההרצאות שנשמע היום תנסר השאלה למה לקח כל כך הרבה זמן לגאול את דמותה ולספר את סיפור חייה. כמובן שהייתי יכול לפתח את הנושא, ולפעמים זה מדגדג, אך אינני רוצה לגזול מזמנם של המרצים. אסתפק בכך שאטען שההתפתחויות של המודעות הציבורית והאקדמית לנושא יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה הוא אחת הסיבות לכך. ואני מבקש להודות למרצות ולמרצים שלוקחים היום חלק בכנס החשוב הזה. אני בטוח שנלמד מהם ונעשיר את התובנות שלנו. על פי החלטת האום משנת 2005, ב-27 בינואר בכל שנה יצוין היום הבינלאומי לזכר השואה. מרכז התיעוד על יהדות צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה מנסה בכל שנה להעלות למודעות גם את מצבם של יהודי צפון אפריקה במלחמה. מי שזוכר ומי שהיה איתנו לפני שנה, דנו בקהילות היהודיות במרוקו הספרדית. אני מבקש להודות לכל השותפות והשותפים שלנו לארגון כנס זה, ובמיוחד לוועידת התביעות שמלווה אותנו מאז הקמת מרכז התיעוד על יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה. תפקידנו העיקרי זה לחקור, לחשוף ולהנגיש את הנושא לציבור הרחב. ואנחנו עושים את זה באמצעות אתר האינטרנט שלנו, במחקרים וכנסים כמו זה שאתם משתתפים בו גם כאן וגם בזום בבית, בכנסים שאנחנו מארגנים. ועכשיו אני מעביר את רשות הדיבור לפרופסור מרים פרנקל, ראשת מכון בן צבי. בבקשה. ברוכים הבאים לכנס לציון יום השואה הבינלאומי של יד בן צבי ומכון בן צבי. איך מספרים שואה? ברומן של דוד גרוסמן, עיין ערך אהבה, שואל את עצמו שלומיק, איך לספר את הסיפור? מונחת לפניו ערימה של חומר תיעודי ככל הנדרש, והוא מנסה לכתוב את הסיפור בשיטתיות, כדבריו. אבל ככל שהוא מתאמץ, הוא הולך ונכשל. למרות כל החומר התיעודי שעומד לרשותו, הוא אינו מצליח להתקדם ממילה אחת למילה הבאה, מרעיון לרעיון. העת, כותב גרוסמן, התחפר בנייר. ההתלבטות בשאלה איך לספר את סיפור השואה מלווה ומעסיקה את השיח הציבורי בישראל למין ראשית הקמתה של המדינה.
ודומה כי אינה כהה אלא הולכת ומעמיקה. השואה מקועקעת על הזרוע הקולקטיבית שלנו, כתב רוני סומק, לקעקוע הזה יש יותר מאלף פנים, והשנים המתרחקות מגדר המחנות לא מחלידות לרגע את המחת המקעקעת. ידוע כי זיכרון השואה ואופן ייצוגה עברו שינויים רבים לאורך השנים, החל מהכחשה והדחקה, דרך ביטויים של אבל ופתוס, עבור לסיפורי גבורה הירואיים ועד לבדיחות שואה. במידה רבה ניקס לעצמו כל אחד משבטי ישראל את השואה לעצמו, כדי להתנגח באמצעותה עם השבט האחר. השואה שימשה לא אחת ומשמשת עדיין, אמצעי להעמקת השסעים בין קבוצות ומגזרים בחברה הישראלית. שנים ארוכות הוצגה השואה כנחלתם הבלעדית של יהודי אירופה. הצגה זו יצרה משקעים עמוקים במערכת היחסים המורכבת בין אשכנזים ומזרחים, והייתה מלווה בתחושה שהאשכנזים בישראל הפכו את השואה למרכיב דומיננטי בזהות הישראלית, וכך הדירו את המזרחים מהישראליות בכללה. אנחנו יודעים היום, ולא מעט בזכות המרכז לתיעוד יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה, כאן במכון, כי יהודי צפון אפריקה סבלו מהכיבוש הנאצי. הן במישרין, באזורים שהיו תחת כיבוש ישיר, הן בעקיפין בקולוניות של מדינות שהיו תחת כיבוש נאצי. באזורים שתחת שלטון וישי הוצאו צווים ששללו מהיהודים את הרכוש, החינוך, הפרנסה, המגורים וחופש התנועה, זאת לצד מחנות כפייה שהוקמו וגירושים והוצאות להורג שבוצעו. בתוניס ובלוב נשלחו מאות לברגן בלזן, לבוכנוולד ולאושוויץ. יש להניח שלולי ניצחון בעלות הברית ב-1942 היו הנאצים מכילים את הפתרון הסופי גם על יהודי צפון אפריקה. יתרה מזאת, צפון אפריקה היוותה בתקופת השואה תחנת מעבר בניסיונותיהם של פליטים יהודים רבים לברוח מאימי השלטון הנאצי. רבים מהם נתקעו בעיקר במרוקו ונשלחו בסופו של דבר בידי משטר וישי אל מחנות הסגר. היה זה רגע של מפגש אחים בין יהודי אירופה ליהודי צפון אפריקה. את אחד הסיפורים המרגשים ביותר על המפגש הזה בין פליטי אירופה לבין יהודי מרוקו שמעתי לפני שנים מפי סטודנטית אחת יוצאת דופן שהשתתפה בסמינר שלימדתי לפני שנים אחדות. הסטודנטית שהייתה מבוגרת בשנים רבות ממרבית תלמידי הסמינר אבל לא פחות חדה, פתוחה וגמישת מחשבה, עלתה עם משפחתה ממרוקו בגיל 16 והרבתה להעלות בכיתה זיכרונות מבית אביה במרוקו. בין השאר היא זכרה ארוחת ליל שבת שבה ערכו בביתם פליט שואה מגרמניה. מטבע הדברים לא נמצאה שפה שיכולה הייתה לחבר בין המארחים לבין האורח, אבל את הנדיבות והאהבה שהשפיעו המארחים הרגיש האורח היטב. בתום הארוחה הוא ביקש להודות למארחים ולגמול להם על הכנסת האורחים, אבל לא ידע במה. בהיותו זמר אופרה במקצועו, קם על רגליו והשמיע אריה מתוך אופרה של פוצ'יני. אני לא זוכרת איזו זו הייתה, אני מאמרת על מדאם בטרפליי. הלחן הזה, סיפרה אותה סטודנטית, המשיך וליווה אותי כל ימי חיי. סיפור השואה מסופר השנה דרך דמותה של אישה מדהימה אחרת, אלן קזס בנתר, שפעלה רבות ללא לאות למען אותם פליטי שואה שמצאו מחסה לשעה במרוקו. על אלן קזס תשמעו במהלך הכנס הזה שהוא מלא וגדוש בהרצאות מאלפות, כולן תוצרים של עבודות מחקר דקדקניות ומעמיקות של מיטב החוקרים בתחום. וזה הזמן להודות לכל מי שעשה במלאכה, ראשית כל לאנשי מרכז התיעוד, לראש המרכז פרופסור חיים סעדון שהוא גם ההוגה שלו ומייסדו, לצוות המופלא שעובד לצידו, אלדד ציון, סנדרה פורטוס, נסיה פרידמן, ולשני המתנדבים אזרחי גרמניה שנמצאים איתנו לאורך כל השנה ומסייעים רבות לעבודות המרכז, לארס פולס, מריוס ורדס דונק, ביטאתי נכון מריוס? אוקיי. וכמובן לאפרת אבן הרכזת של מכון בן צבי ששום כנס לא קם בלעדיה.
אני מקווה כי דמותה מעוררת ההשראה של אלן קזס תציע לנו זווית חדשה להתבונן בה על השואה, לספר את סיפורה באמצעות אותו מפגש בין מזרח ומערב, אותם רגעי חסד של סולידריות ונתינה על רקע התופת המשתוללת. נדמה לי שדמותה חשובה במיוחד בימים רעים אלה, כדי להזכיר לנו שאפשר גם לשיר אריות. תודה רבה וערב מהנה. תודה רבה לראשת מכון בן צבי, לפרופסור מרים פרנקל, על הדברים החשובים. ועכשיו אני מתכבד להזמין את דוקטור יניב מזומן, ראש מכון בן צבי, ראש יד בן צבי, מנכ"ל. נדמה לי שזו ההזדמנות הראשונה שלך, לא? נכון. הנה ההזדמנות הראשונה, תברך אותנו כאן. אז אני אומר שאני שמח שההזדמנות הראשונה שלי כמנכ"ל יד בן צבי זה בכנס שלכם, פרופסור סעדון, ואני מודה לך גם על הכנס הזה וגם על כל הפעילות שלכם, שבעיניי היא כל כך חשובה, כי היא מביאה אור לפינות פחות מוכרות, ולמקומות שלחברה הישראלית, ולא רק לחברה הישראלית, למחקר, כל כך חשוב להכיר ולהבין את החלק הזה בפסיפס, שהוא פחות ידוע ופחות מוכר. והזכרת, מרים, בדברים שלך, שזיכרון השואה וסיפור השואה נתפס כסיפור של חלק אחד בחברה הישראלית, והעבודה שאתם עושים מגלה לנו פינות שלא ידענו. אם אני חושב רגע על הכנס הזה ועל הפעילות שלכם במכון, אני חושב שחוקרים שעוסקים בדמות אחת כל כך מעניינת וכל כך חשובה, בעצם הפעולה הזאת מאפשרת לציבור הרחב, וזו הפעולה שחשוב שהיא תקרה, שהדברים יעברו מהמחקר החשוב מאוד להנחלה לציבור הרחב, ולכן מרגש אותי שהצריף מלא, מרגש אותי שזה מתורגם גם לצרפתית וגם לאנגלית, ומועבר כן, בזום ובדרכים אחרות, כי יש לנו הרבה מה ללמוד מהדמות הזאת של אלן קזס בן עטר. יש לנו הרבה מה ללמוד ממנה על ערבות הדדית, על אישה שלפני הארגונים, ואתם תשמעו את זה בהרצאות, בעצמה לוקחת אחריות, מבטאת סולידריות, לא אחת גם לוקחת סיכון על עצמה. וכשאנחנו נפגשים עם דמות דרך מחקר ונחשפים לפעולה שיש בה השראה אמיתית, וזה דמות שאני חושב שלא הייתה מוכרת לקהל, והמחקר עוזר לנו לחשוף חלקים בדמות שלה. ואם הזכרת את הדברים, מרים, המופלאים של גרוסמן, על איך לספר סיפור, אז בעיניי זה דרך נהדרת לספר סיפור, להתחבר לדמות שיותר ויותר אנחנו מבינים את המפעל שלה. והנושא של ערבות הדדית, נתינה, יוזמה של אישה אחת בקזבלנקה, לא רק בקזבלנקה, אבל פעילות מרכזית שעשתה אז בקזבלנקה, והמתנה שהיא נותנת לנו, לאותם אנשים שפגשו אותה, ולנו כדמות מעוררת השראה, גורמת לי הרבה רגשות תודה לכל החוקרים שעסקו בזה, ולכל הפעילות הזאת שנעשית בעניין הזה. במחקר אתם מעמידים את הדברים ככל האפשר על מקורות מימנים, על מחקר היסטורי. יש מגמות במחקר, וחוקרים שמגיעים עם פרספקטיבה יכולים גם לשנות מגמות במחקר ולקחת את המחקר למקומות שחושפים לנו היבטים שלא הכרנו, ומספרים את הסיפור בדרך עמוקה יותר,
שלמה יותר, שדרכם אפשר גם להבין אולי את השליחות שלנו גם היום, כי אנחנו כל הזמן מתכתבים עם העבר, והמחקר במובן הזה מחולל שינוי. אני רוצה להודות כאן לשותפים, אני רוצה להודות לשותפים בכנס הזה, אני רוצה להודות לכם שבאתם בשעת אחר צהריים לשמוע על דמותה של הלן קזז בן עטר, ואני יכול לתאר לעצמי שצאצאיה, גם הממש וגם הצאצאים, אותם אנשים שעזרה להם, מתרגשים אולי כמונו כאן מהכנס הזה ומהעיסוק בדמותה. אז שוב תודה, ואני מקווה שיהיה לנו כנס מלמד ומעשיר, לא רק מלמד ומעשיר, אלא גם שניקח ערך חדש, וגם להעמיק את המחקר, וגם עד כמה שניתן, וזה אחד המטרות של המקום הזה, להנחיל אותו בחינוך, בהוראה, בכנסים כמו הכנס הזה, נכון? כי הדברים בנפשנו. תודה. תודה, גל. תודה רבה לדוקטור מזומן, והרבה בהצלחה. מר חיים כהן, יושב ראש הפדרציה הספרדית העולמית, לא יכול היה להגיע, והוא מתנצל, אני מעביר את התנצלותו בשמו, ואני מזמין לדוקטור אורית יקוטיאלי, ראשת מרכז חיים הרצוג, מאוניברסיטת בן גוריון, לברך. אנחנו שותפים למחקר, לדרך, לחשיבה, ובאמת שותפות ארוכת שנים שאנחנו כולנו אסירי תודה לה. בבקשה. אחר צהריים טובים, פרופסור מרים פרנקל, ראשת מכון בן צבי, דוקטור יניב מזומן, מנכ"ל יד בן צבי, מר חיים כהן, יושב ראש הפדרציה הספרדית, דוקטור ענת קוטנר, מנהלת ארכיון הג'וינט, ובעיקר פרופסור חיים סעדון, מרכז תיעוד יהדות צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה. תודה לך על השיתוף הקבוע, הפורה והמתמשך של הרבה שנים והרבה מפעלים. יישר כוח על מה שאתה עושה ותורם להיסטוריה שלנו. לאחר שמרוקו שוחררה משלטון וישי בסוף שנת 1942, וכאשר המלחמה עוד המשיכה להשתולל באירופה, הוקם בה ארגון הנשים המרוקאיות, Union des Femmes Marocaines, UFM. ארגון זה היה יורש של ארגון אחר, Comité Mondial des Femmes contre la guerre et le fascisme. הוא פעל במרוקו לפני המלחמה. המייסדות של ארגון זה היו אירופאיות, יהודיות ומוסלמיות. בין היהודיות בלטו פורטונה סולטן ופרחה אייש. בשנים שלאחר מכן הצטרפו אליהן עוד נשים. את הגברים של נשים אלה דפי ההיסטוריה הכירו, את הנשים כמעט ולא, למעט אזכור בכתב עת שאין הוציאו ואין קראו אותו, ההיסטוריה שכחה אותן. אחד מאירועי הפתיחה של ארגון הנשים המרוקאיות היה מפגש מפואר אשר התקיים במאי 1944 בקולנוע ווקס בפז, ומשך אליו 400 משתתפים ומשתתפות. גברת ברנדני דיברה על תפקידן של נשים בשחרור צרפת המתקרב, תיארה את השוויון שזכו בו הנשים הרוסיות, דיברה על תפקידן של נשים בשחרור צרפת המתקרב, תיארה את הדברים שקורים לנשים בארצות הברית, בשוודיה ואנגליה, והסיקה שכמו תמיד צרפת נשארה מאחור. לאחר מכן תיארה את תפקידם של נשים בטיפול בחיילים הפצועים בבתי החולים הצרפתים וסיכמה, גברים לא אוהבים או לא יכולים לעשות את זה. פעילותה של הלן קזז בן עטר, אשר הובילה את הסיוע לפליטים יהודיים מאירופה שהגיעו למרוקו בתקופת מלחמת העולם השנייה, ואשר לה מוקדש יום עיון זה, מהדהדת את דבריה של ברנדיני. ומהדברים שלהן ומהגישה שלהן עולה צירוף של חמלה, של נשיות, של עוצמה נשית, של יכולת להוביל שינוי. בתקופות שבהן הקיום האנושי החופשי או בכלל נתון לסכנה, תהיינה אלו שתבלוטנה מעל הפעילות ההירואית והיומיומית להישרדות. חלקם ייזכרו, בעיקר גברים, חלקם ישכחו, והנה הן הופכות להיות כפעילות, כאקטיביסטיות, הן הופכות להיות קורבנות להיסטוריוגרפיה, משהו שגם חיים רמז אליו.
וההיסטוריוגרפיה גם מחזירה אותן. מהם הדינמיקות ההיסטוריוגרפיות שמאפשרות את הדיון מחדש? מה גורם לנו להתעניין היום באותה דמות? הן שאלות מרתקות, אנחנו לא ניתן עליהן את התשובה, אבל אנחנו רק נרמז אליהן. ההשתלבות הזאת של מפנים היסטוריוגרפיים בדיון ביהודים שמגיעים מהמרחב המוסלמי, המפנים ההיסטוריוגרפיים שמחפשים ומנסים לתת לנשים מחדש את התפקיד החשוב ההיסטורי, הביאו אותנו למפנה המבורך ולעניין הרב בדמות של אלן כזף בן אתר. אני רוצה להודות לכם על הכנס הזה, ואני רוצה לברך אתכם על היוזמה, ולקוות שכנסים נוספים, הן בהקשר של מלחמת העולם השנייה, הקשרים שתמיד מבליטים במצוקה האנושית ובאיום את, את התפקיד של נשים, כמו בתנועות לאומיות, נשים בולטות, אחר כך שוכחים אותם, במלחמות נשים בולטות ואחר כך שוכחים אותם. לקחת את, גם את הנשים הפשוטות והיומיומיות שההיסטוריוגרפיה השכיחה ולהמשיך לדבר עליהן כאן ובמקומות אחרים. תודה רבה, אני מאחלת כנס מוצלח לכולכם. תודה רבה לדוקטור אורית יקותיאלי, ואנחנו בהחלט נמשיך בשיתוף הפעולה. ואחרונת המברכות היא דוקטור ענת קוטנר, מנהלת ארכיון הג'ון בירושלים, שאיתה אנחנו משתפים פעולה ונמשיך לשתף פעולה. תודה על הכל, בבקשה. טוב, כשאתה מברך האחרון אתה עושה את זה קצר, כי בכל זאת כולנו רוצים לשמוע את ההרצאות. בראשית ימיו של הג'וינט, עם הקמתו במלחמת העולם הראשונה, ישבה רק אישה אחת בשם הריאט לוינשטיין סביב שולחן ההנהלה. למרות שהייתה פורצת דרך בתחומים רבים, הן כאישה והן כיהודיה, והיא אף שנתנה לג'וינט את שמו, היא הייתה רק אחת. כיום יושבות נשים רבות סביב השולחן. הארגון מנוהל הן בניו יורק והן בישראל על ידי נשים. העולם הפילנטרופי בכללותו אפשר לנשים, כפי שנשמע היום בהמשך הכנס, מוביליות חברתית. הג'וינט, באותו ארגון סיוע יהודי הפועל ברחבי העולם, היווה כר משמעותי עבור נשים רבות. נשים כמו לורה מרגוליס, שפעלה בקרב הפליטים בקובה ובשנחאי, ואחר כך הייתה האישה הראשונה ששימשה כקאנטרי דירקטור של צרפת בשנים שלאחר המלחמה, וכמובן גם הלן כזף בן אתר, שהיא מושא הכנס היום. ארכיון הג'וינט, שמשמש בית חם להיסטוריה העשירה של הארגון, מציין כבר למעלה מ-100 שנות פעילות. והארכיון מכיל בתוכו סיפורים רבים של עוד נשים יוצאות דופן, והללו מחכים לחוקרות ולחוקרים שיוציאו אותם לאוויר העולם. חובה נעימה לי להודות לחברנו היקר, שותפינו, פרופסור חיים סעדון, על המרץ והיוזמה לקדם כנסים מעין אלו. לולי הוא, אירוע כזה כלל לא היה יוצא לפועל. לא רק להיסטוריה יש לא מעט שותפים מאחורי הקלעים, אלא גם לכנסים. אני רוצה להודות במיוחד לאלדד על עבודתו הרבה להצלחת הכנס, ועל כל הסבלנות שלו לכל השטויות שלנו, והפיכת החזון של חיים למציאות. תודה גם לשאר עובדי מכון בן צבי והשותפים שלנו לכנס הזה על פועלם. ולסיום אבקש להודות לעמיתי בארכיון הג'וינט, שיושבים גם הם פה, על עבודתם החשובה בחשיפת החומרים והנגשתם לציבור הרחב. בשעות הקרובות נשמע על עבודתם של נשים פורצות דרך ומעוררות השראה, ובראשן הלן בן אתר. אני מאחלת לכולנו כנס מחכים, מעשיר, מלמד, ובעיקר שיעורר בנו השראה, לקחת אחריות וליטול יוזמה ממש כמו הדמויות ההיסטוריות. תודה רבה. תודה ענת, וגם אני חייב בתודות ועושה את זה בחפץ לב לכל מי שעסק במלאכת ארגון הכנס הזה, במיוחד לצוות מרכז התיעוד על יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה, ולילדת ציון שזה הכנס הראשון שלו שבו הוא הביא את היכולות שלו לידי ביטוי, לנסיה, לסנדרה, למתנדבים ולכל האחרים, לכל העובדים של יד בן צבי ושל מכון בן צבי על העזרה שלהם לכנס הזה, לצוות השיווק של מכון של יד בן צבי, למתרגמים שמסייעים לנו כאן להעביר את המסר של הכנס גם למי שלא מדבר את השפה העברית, לצלם, ליובל שיצלם את הכנס ויאפשר לנו להעלות את ההרצאות לאחר מכן לאתר של מרכז התיעוד. כמו שאמרנו, כן, הכנס הזה גם משודר בזום, ואנחנו אחרי זה נעלה את ההרצאות לאתר.